ערב טוב, ברוכים הבאים, הקהל היושב באולם, הקהל הצופה בנו באולמות השונים של מכון ון ליר, ואלה הצופים בנו מבעד למסכי האינטרנט, לפתיחה החגיגית של סדרת פותחים שבוע בקולנוע. נמצאים איתנו הערב פרופסור רחל אליאור ואיש התקשורת והתרבות ג'קי לוי, אולם כראשון הדוברים אני שמחה להזמין את הרב פרופסור נפתלי רוטנברג, עמית בכיר במכון ון ליר בירושלים וראש תחום תרבות וזהות יהודית, לשאת דברי פתיחה. ערב טוב. כמו שאומרים חלק מעדות ישראל בפתיחת קריאת ספר בראשית, בסימן טוב, בסימן הטבה, שלום לכם כאן באולמות במכון ון ליר, לצופים לנו באתר האינטרנט של מכון ון ליר בביתם. יש אגב גם עכשיו חבורה של כמה עשרות אנשים שיושבים במונסי באפסטייט ניו יורק, התכנסו ביחד והם עוקבים אחרי הפרשה הזאת, בדרך כלל זה נוח שם, זה ימי ראשון, אז גם לכם מעבר לאוקיינוס, שלום. משה רבנו תיקן להם לישראל שיהיו קוראים בתורה בשבת, בשני ובחמישי, ועזרא הוסיף ותיקן, עזרא הסופר הוסיף ותיקן קריאה יתרה משום יושבי קרנות, כן? אנשים שהיו יושבים ולא מסוגלים, מפרשים שם, לא מסוגלים לעזוב את העסק שלהם באותו זמן ולבוא אל מרכז השוק ששם נערכה קריאת התורה בימי שני וחמישי. תקנת נביאים, כמו שקוראים לה, או תקנת משה רבנו ותקנות עזרא, לא נעשו לקרוא בתורה במסגרת פולחן דתי. זה היה פולחן של הדעת ולא פולחן של הדת. נותנים לאנשים באשר הם, תהה רמתם, השכלתם, ידיעתם, תרבותם אשר תהיה, נותנים לכל יהודי ויהודייה את הפסוקים, והאנשים מקשיבים, האנשים והאנשים מקשיבים ומקשיבות, הולכים, והפסוקים מהדהדים במוחם והם מפרשים אותם. הם מפרשים אותם עם מה שהם קיבלו, והם מפרשים את הפסוקים עם מה שהם הביאו איתם מביתם. וזה בעצם מה שאנחנו ניסינו ומנסים לעשות כאן בכל השנים הללו עם המפעל הגדול של פותחים שבוע, פרשת השבוע במכון ון ליר בירושלים ובכל רחבי הארץ, בו הקמנו התחלות, סטארט-אפים של פרשת שבוע, והיום אפשר לומר לית אתר פנוי מינה, אין אתר פנוי מפרשת השבוע בכל רחבי הארץ, שלא לדבר על אתרי אינטרנט, אבל גם בפירוש יישובים, שכונות, פרשת השבוע היא חלק בלתי נפרד מהתרבות היהודית, מהתרבות הישראלית בכללה. והשנה, שנה מיוחדת, פרשת השבוע בקולנוע. וכאן ההכרעה שהיינו צריכים לעשות היא בעצם ההכרעה איך אנחנו רואים את העניין של לימוד התורה, של לימוד הקנון, של לימוד כתבי הקודש, אל מול התרבות שלנו בכללה. האם אנחנו יוצרים הפרדות? האם אנחנו אומרים שפרשת השבוע התורה שייכת לדלת אמות של מקומות מסוימים? או שאם אנחנו אומרים שהיצירה התרבותית בכללה, על כל סוגיה ועל כל סוגותיה, מנהלת דיאלוג עם הטקסט, מנהלת דיאלוג עם הכתוב, מנהלת דיאלוג עם התורה, מנהלת דיאלוג עם ספר הספרים. אני חושב שההכרעה שעשינו כאן היא הכרעה מאוד ברורה. לא לי, אני לא מומחה בקולנוע, אבל אין ספק שמדובר כאן בתחום של יצירה תרבותית חשובה מאוד, חלק מהתרבות שלנו,
ומה שאמרנו פה ומה שנאמר פה במשך כל השנה, אנחנו לא רוצים ליצור, אנחנו רוצים להסיר כאן מחיצות וליצור כאן דיאלוג בין כל סוגי היצירה האנושית ובין ספר הספרים שלנו. זאת בעצם האמירה, היא אמירה לא פשוטה, וכאן אני מוכרח וידוי אישי, אחרי כל ההכרזות היפות האלה שהכרזתי בפניכם, אני קצת old fashion רב, וכשדפנה שרייבר ודוקטור אבינועם רוזנק באו אליי וניסו לדבר על ליבי, בוא הפעם, כי בדרך כלל הכנסנו את המדיום הזה כמו שהכנסנו יצירות אחרות, אבל לא כדבר שהולכים אל תוכו ואיתו, וזה נראה לי משהו שצריך הרבה אומץ. אני לא בדיוק הבנתי איך עושים את הדבר הזה, אם זה בכלל אפשרי. אז אל אבינועם ואל דפנה חבר יובל ריבלין, ושלושתם יחד באו ודיברו על ליבי, ואמרתי נראה מה, אם תהיה הענות מצד אנשי התחום ומצד אנשי האקדמיה ומצד הרבנים ומצד כל החבורה הזאת שצריכה לשאת את הדבר הזה על גבה, וההיענות אכן הייתה רבה. אז בראש ובראשונה אני רוצה להודות כאן ל-36, נכון? אמרתי. בקיצור, לכל המרצים והמרצות שנענו והסכימו לקחת על עצמם את המשימה החלוצית הזאת, כי זאת משימה חלוצית בהחלט. אז באמת מעומק ליבנו בשם מכון ון-ליר בירושלים אנחנו מודים לכם בתודה עמוקה. אני שוב רוצה להודות ליוזמים של של הדבר הזה, לאומץ שלהם וליכולת שלהם גם לשכנע אותנו, שוב לדפנה שרייבר, דוקטור אבינועם רוזנק וליובל ריבלין, שגם ילוו את הסדרה הזאת במשך השנה כולה. אני רוצה להודות לשירה קרגילה שתרחה, ובלעדיה בעצם אי אפשר לתפור את כל העניינים האלה גם יחד. ואני רוצה הפעם תודה מראש, אני רוצה לתת את זה בכתב לאנשים הטכניים, כי הפעם זה לא רק העניין של המדבר מהצד הזה, זה העסק הזה גם צריך לעבוד. הדברים האלה צריכים לעבוד, ולכן אני רוצה להודות לכל הצוות הטכני של מכון ון-ליר בירושלים, ובראשם למוני פינטו ולנרי לידר ואריאל יצחקוב, ולכל המערכת האדמיניסטרטיבית הזאת, שעבודה קשה ושליחות רבה איתלנו עליהם, זה ממש הפקה משותפת של כולם. וכמובן שוב פעם תודה רבה לכם, לקהל שיושב כאן באולמות, לקהל בבית, ואני מקווה שנצא מכאן יוצרים חדשים ונהנה ממשמע אוזנינו. תודה רבה. אחת השאלות המעניינות בסיפור הבריאה היא, מה היה חטאם של אדם הראשון וחווה, ומה היה עונשם? הכתוב מתאר את עצי גן העדן, וכך נאמר, ויצמח השם אלוקים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. אולם לאחר מכן מביא הפסוק את התרשמותה של חווה מעץ הדעת ופריות, שאינה זהה לפסוק הקודם, וכך נאמר, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל. חווה מוסיפה לתיאור הראשוני של עץ הדעת את המילים תאווה הוא לעיניים, וייתכן שנמצא בתוספת זו רמז לחטאם ולעונשם של אדם וחווה. יש מפרשים מהם ניתן להבין כי אכילת פרי עץ הדעת הפכה את האדם מנער לבוגר, אם במובן הפיזי, אם בזה השכלי. האבן עזרא למשל משווה בין עץ הדעת לידיעת האדם את אשתו, שהפכה את האדם מנער לבוגר לאחר האכילה מעץ הדעת. בעוד רשי מתייחס לבגרות השכלית שבאה לידי ביטוי במילים ותפקחנה עיני שניהם, או במילותיו ותפתקחנה לעניין החוכמה דיבר הכתוב. הרמב״ם מתייחס לסוגיה זו בחלק הראשון של מורה נבוכים בפרק ב'. בתשובה לקושייה ששאלו חכם, הכיצד ייתכן שדווקא כעונש על מריו של האדם
ניתנה לו שלמות שלא הייתה לו מלכתחילה, עונה הרמב״ם, וזה לשונו. השכל שאותו השפיע אלוהים על האדם, והיא שלמותו האחרונה, הוא אשר היה לאדם קודם מריו, ובגללו נאמר עליו שהוא בצלם אלוהים ובדמותו. בגללו פנה אליו בדיבור, וציווה אותו, כמו שאמר, ויצב אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תוכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תוכל ממנו. ואין ציווי לבהמות, ולא למי שאין לו שכל. בשכל הוא מבין אמת בין אמת ושקר, וזה השכל היה מצוי בו שלם וגמור. ואילו מגונה ויפה, הם מן המפורסמות ולא מן המושכלות, שהרי אין אומרים שמיים כדורים יפה והארץ שטוחה מגונה, אלא אומרים אמת ושקר. גם בלשוננו אנחנו אומרים על הנכון והכוזב אמת ושקר, ועל היפה והמגונה טוב ורע. והנה בשכל מכיר האדם את האמת מן השקר. כאשר היה האדם הראשון במצבו השלם הגמור ביותר, הרי חרף טבע בריאתו ומושכלותיו, אשר בגללם נאמר עליו ותחסרהו מעט מאלוהים, לא היה לו בכלל כוח המיועד לעסוק במפורסמות. וכאשר אמרה את פי האל ונטל לעבר תאוותיו הדמיוניות ותענוגות חושיו הגופניים, כפי שאמר, כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים, נענש בכך שנשללה ממנו אותה השגה שכלית. לכן נאמר, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, ולא נאמר יודעי שקר ואמת. כלומר, לפני החטא ידעו אדם וחווה להבדיל בין אמת ושקר, כי היו ברמה של המושכלות, מה שהשכל הטהור והאובייקטיבי תופס. אולם לאחר הנפילה בעקבות החטא, החלו לעסוק בדברים שאינם הכרחיים, בדברים פוליטיים, חברתיים וסובייקטיביים. מכאן, תוספת מילותיה של חווה וכי תאווה הוא לעיניים, היא מהות החטא, התאווה לעיניים, בהקשרה השלילי מעבירה במקרים רבים את האדם על דעתו ופוגעת בכושר שיפוטו. וכך אנו מוצאים בפרקי אבות את מאמרו של רבי אלעזר הכפר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. ומסבירים שמפרשי הרמב״ם שתכונות אלו מונעות מהאדם להשיג שלמות שכלית ומוסרית, לכן תורדות אותו מהעולם הזה ומהעולם הבא. אני תקווה כי סדרת פותחים שבוע בקולנוע, שבה אנו פותחים הערב, תהיה בבחינת תאווה לעיניים במובן החיובי, אך גם טובה לדעת ונחמדה להשכיל. להרצאה על פרשת בראשית, אני מבקשת להזמין את פרופסור רחל אליאור. פרופסור אליאור היא ראש החוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים. מכהנת כפרופסור לפילוסופיה יהודית בקתדרה על שם ג'ון וגולדה כהן בחוג למחשבת ישראל. מחברת של ספרים רבים בתחום היצירה המיסטית היהודית. משמשת כיועצת נשיא האוניברסיטה העברית למעמד האישה וכיושבת ראש הוועדה האקדמית באוניברסיטה העברית. הוועדה האקדמית של המרכז לאומנות יהודית ועמיתה בכירה במכון ון-ליר בירושלים. לאחרונה זכתה בפרס לחקר הקבלה על שם גרשום שולם מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים על תרומתה לחקר המחשבה המיסטית ביהדות. הרצאתה, האמת שהיא היחידה בסדרה שלא תהיה תאווה לעיניים, אבל מובטחה אני שתהיה טובה לדעת וטובה להשכיל. רחל. ערב טוב, ברוכים הבאים. כמה אני שמחה לראותכם. עליכם נאמר, והמשכילים יסבירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים. את זה אמר הנביא דניאל בשנת 165 לפני הספירה. כל מי שיושב כאן רוצה להשכיל, כל אחד תאב דעת, ואני מקווה שלאורך השנה, המרצים והמרצות, דבר הדברים הנראים בעין והדברים הנשמעים באוזן, אכן יענו על התקווה להשכיל ולהכיל דעת. שפר חלקו של מי שמתבקש לדבר פרשת בראשית. משום שכל אחד ואחת מכירים היטב את הפרשה הזו. פרשת בראשית היא מן הטקסטים המוכרים ביותר והיציבים ביותר במסורת היהודית לאורך 2000 שנה האחרונות. אבל האם כן היה הדבר קודם לכן?
כלומר, האם לפני שהתגבש נוסח המסורה בידי חכמים אחרי החורבן, האם היה אך ורק נוסח אחד? אני מבקשת להציע בזהירות שלפני התגבשות נוסח המסורה, מספרים שונים, בעלי השראה, נביאים וכהנים, ירשו לעצמם לספר מחדש את סיפור בראשית. זה לא במקום סיפור פרשת בראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אלא להפך, בנוסף לו, לא במקומו, אלא בנוסף לו, משום שכל פעם שרוצים הוגי דעות, משוררים, חולמים, חוזים ויוצרים, להציג היבט חדש של היצירה, הם מספרים מחדש את סיפור היצירה. זכרו שאנחנו משתמשים במילה בריאה בדרך כלל רק עבור מעשה הבריאה. אבל בריאה ויצירה חד המה. אנחנו נכנסנו לעצמנו את המילה יצירה, כלומר כל באנגלית משתמשים באותה מילה creation וcreativity, כלומר משהו שנוצר בבחינת יש מאין, משהו שנוצר בצורה שקשה לבאר אותו. השאלה היא איך הכל התחיל. זו שאלה נפלאה שאין עליה רק תשובה אחת, אלא כל דור ודור מנסה להשיב עליה מחדש. אלא שבמסורת היהודית תמיד התשובה מתחילה מאיזושהי התייחסות לפרשת בראשית. בחרתי שתי מסורות. שתיהן אינן מוכרות דיין, האחת מספר היובלים והאחת מספר יצירה. ונתחיל בזה שלמרבה הצער, אין לאל ידי לומר מי המחבר ומה מקום מושבו, ומה מקום מושבה של היצירה בחיים. ספר יצירה הוא חיבור אנונימי, נפלא במשקלו ובחידוש שתמון בו, כפי שמיד נראה. וספר היובלים הוא חלק מהמסכת העשירה שקוראים לה מגילות מדבר יהודה. ספרות הכהונה שהתחברה במאות האחרונות לפני הספירה. אני מדגישה, ספר היובלים התחבר במאה השנייה לפני הספירה, ואילו נוסח המסורה נחתם במאה השנייה לספירה. כלומר, ספר היובלים קודם לנוסח המסורה במאות שנים. הוא מתיר לעצמו את מה שאחריו איש לא מתיר, לספר מחדש את ספר בראשית. האם הוא מספר את זה רק למען חדוות הסיפור? לא. הוא מספר את זה כי יש לו כמה דברים דחוסים מאוד לומר, והוא רוצה לעגן אותם בתוך המסורת המוכרת של ספר בראשית. הדבר המעניין הוא שבדורות אחרים, אחרי חתימת המקרא, לא חזרו וסיפרו מחדש את ספר בראשית בנוסח ספר היובלים או בכל נוסח אחר. היוצא מן הכלל יחיד הוא ספר יצירה, שגם הוא אנונימי, כלומר אין לנו מושג מחיבר אותו, אנחנו גם איננו יודעים בוודאות מתי הוא התחבר. אמיתי יהודה ליבס סבור שהוא התחבר במאה הראשונה לספירה לפני החורבן, ייתכן מאוד. חוקרים אחרים מאחרים את הספר, אבל דבר אחד ברור, מי שכתב אותו, כתב יצירה שאין דומה לה. אני רוצה לקרוא יחד איתכם כמה פסוקים מספר יצירה, ואחר כך, ככל שיתיר הזמן מספר היובלים, כדי לראות איך ומדוע מספרים את סיפור הבריאה מחדש. בדף שלפניכם, בעמוד הראשון, מופיע ספר יצירה. ספר יצירה הוא חיבור קטן מאוד, ממש קטנטן, דפים ספורים, אבל כאשר הוא כרוך בכריכה של ספר בין שתי קריפות, הוא נראה ספר לכל דבר. למעשה, זה בסך הכל שניים שלושה עמודי פוליו, זה כל ספר יצירה, אבל על כל פסוק ופסוק נכתבו אלפי פירושים. כלומר, הספר הקצר הזה, קצר ההיקף, היה מוקד ליצירה פרשנית אינסופית, ואני רוצה שניתן את דעתנו קודם כל על העברית הנפלאה, ובית על העובדה שהמחבר האנונימי נטל חירות לעצמו, ליצור מקצב חדש. ועוד משפט אחד לפני שאנחנו מתחילים לקרוא. יש שתי דרכים במסורת היהודית להנחיל ידע. הדרך האחת היא דרך הנסמכת על ספר, דהיינו המחבר אנונימי ואומר את דברו בזמן שהוא מוותר על זהותו. כך נכתבת התורה, כך נכתבים
חלק, כך נכתבים חלק מספרי הקודש, כך נכתב ספר יצירה. בהיינו, אין מחבר בעל שם, אלא יש חיבור מקודש. ולהפך, השיטה שנוקטת במחשבת חז"ל. אין ספרים, אלא יש מורים, ולמורים תמיד יש שם. כל מסורת שאדם מביא בעולמם של חכמים, לעולם הוא אומר, שמעתי את זה מרבי עקיבא, או מרבי ישמעאל, מרבי יוחנן הסנדלר, או מרבי יצחק הנפח. כלומר, אנחנו מזכירים מיהו בעל השמועה. אבל שימו לב, שמועה ולא ספר. דהיינו, מי השמיע לי, ממי שמעתי, ולא ממי ראיתי או ממי קראתי. דהיינו, שני האפיקים במסורת שלנו. האחד הוא חיבור כתוב מקודש אנונימי, בלי שם מחבר, והשני, מסורת מדויקת בעל פה, ששם מוסרה לעולם מצוין. שתי המסורות שאנחנו נקרא הערב, שתיהן מסורות ששייכות לטיפוס הראשון. מקודשות לחלוטין לדעת כותביהן, מקודשות לדעת שומריהן ונושריהן, מבטרות על זהותו של המחבר, אבל טוענות שהטקסט מקודש. כך מתחיל בעל ספר יצירה, בלי הקדמה, בלי התנצלות, בלי רקע, הוא פשוט מתחיל. ב-32 נתיבות פליאות חוכמה, חקק הקדוש ברוך הוא אדוני צבאות אלוהי ישראל, אלוהים חיים, אל שדי רם ונישא, שכן עד וקדוש, שמו וברא את עולמו בשלושה ספרים, בספר וספר וסיפור. את שלוש המילים האלה, ספר, סיפור או סמך פרק, אפשר להטות באין סוף צורות. הספר איננו מנוקד. איך נדע אם כתוב כאן ספר, ספר וסיפור, או סופר, סיפור וספר, או ספר וסופר? זה השורש העשיר ביותר בשפה העברית מבחינת המשמעויות שלו. סמך פרש יכול להיות סופר וספר וספיר ומספר וספר וספיר גזרתם וכן הלאה. הועיל וזה איננו מנוקד, אפשר להשאיר את זה פתוח. כלומר, זה יכול להיות ספר, זה יכול להיות מספר, זה יכול להיות סופר, אבל החידוש הגדול בפתיחה הזו היא שהעולם נברא בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה ובשלושה ספרים, בספר, מספר וסיפור. מה הם למד בית נתיבות פליאות חוכמה? מיד הספר יבאר ויאמר. למד בית כמובן במספר זה 32. איך אנחנו מגיעים למספר הזה? 22 אותיות יסוד ו10 ספירות בלימה. ובלשונו של בעל ספר יצירה, 10 ספירות בלימה ו22 אותיות יסוד. 10 ספירות כמספר 10 אצבעות, 5 כנגד 5, וברית יחיד מכוונת באמצע כמילת הלשון בפה וכמילת המאור. 10 ספירות בלימה, 10 ולא 9, 10 ולא 11, הבן בחוכמה וחקור בבינה, בחון בהם וחקור מהם, דע וחשוב וצור, והעמד דבר על בוריו והשב יוצר על מכונו, כי הוא יוצר ובורא לבדו ואין זולתו, ומידתו 10 ואין להם סוף. 10 ספירות בלימה, בלום לבך מלהרהר, בלום פיך מלדבר, ואם רץ לבך שוב למקום, שלכך נאמר והחיות רצו ושוב, ועל דבר זה נחרט הברית. 10 ספירות בלימה, נעות סופן בתחילתן ותחילתן בסופן, כשלהבת קשורה בגחלת. דע וחשוב וצור, שאדון יחיד והיוצר אחד ואין לו שני, ולפני אחד מה אתה סופר. 10 ספירות בלימה, מידתן 10 שאין להם סוף. עומק ראשית ועומק אחרית, עומק טוב ועומק רע, עומק רום ועומק תחת, עומק מזרח ועומק מערב, עומק צפון ועומק דרום, אדון יחיד אל מלך נאמן, מושל בכולה ממעון קודשו עד עולמי עד. 10 ספירות בלימה, צפייתן כמראה הבזק, ותכליתן אין להם קץ, ודברו בהן ברצו ושוב, ולמאמרו כסופה ירדפו, ולפני כסאו הם משתחווים. 10 ספירות בלימה ו-22 אותיות יסוד, 3 אימות ו-7 כפולות ו-12 פשוטות, ורוח בכל אחת ואחת מהן. 10 ספירות בלימה, אחת רוח אלוהים חיים, נכון כסאו מאז,
ברוך שמו של חי העולמים, תמיד לעולם ועד, קול ורוח ודיבור, ודיבור זה הוא רוח הקודש, לראשיתו אין תחילה, לאחריתו אין תחילה. איזה משורר היה בעל ספר יצירה. איזה עברית נהדר. מה הוא עושה כאן? כפי שאמרתי, על השורות הספורות האלה נכתבו אלפי שורות של פירוש. סעדיה גאון ורבי יהודה ברצלוני, אלעזר מבורמייזה ובספרות הגאונים. כל אחד ניסה לרדת לסוף דעתו של בעל ספר יצירה. אבל דבר אחד ברור לחלוטין, הוא מספר סיפור בריאה חלופי לגמרי. בסיפור שלו יש קול ורוח ודיבור וזו רוח הקודש. והיינו, השפה היא סיפור הבריאה. ואם נסתכל עוד פעם אחת על ההתחלה, ב-32 נתיבות פליאות חוכמה, חקק אדוני צבאות אלוהי ישראל, אלוהים חיים, אל שדי רם בניסה, שוכן עד וקדוש שמו, וברא את עולמו בשלושה ספרים, בספר, בספר, בסיפור, 10 ספירות בלימה, ב-22 אותיות יסוד. עכשיו, מה הפלא במשפט הזה? שכל היצירה האלוהית וכל היצירה האנושית כולה, כולן נגדרות מאותם 32 נתיבות פליאות חוכמה, מ-22 אותיות השפה שאין סוף לצירופיהן, ומ-10 הספירות שכל עניינם הוא המספרים, הספרות מ-1 ועד 10. חישבו על הרגע של הגאונות שגלום כאן. כל היצירה כולה, לצורך ההשגה האנושית, נמדדת באותיות ובמספרים. דהיינו, השותפות בין הבורא הנעלם לבין הנבראים שלוקחים חלק במעשה היצירה, היא דרך השפה, דרך הלשון, דרך הדבר המופשט ביותר שהוא נחלתנו, ועל פי המסורת היהודית, שותפים לו בו האל והמלאכים. תחשבו על הסוד של היצירה. איך ברא אלוהים את העולם לפי ספר בראשית? ויומר. אתם זוכרים שבעשרה מאמרות נברא העולם. ויומר אלוהים יהי אור, ויומר אלוהים יהי חושך, כן, לא חושך, יהי אור, תדשי הארץ דשא עשב. כלומר, עצם האמירה היא הוויה. לאורך שנים המסורת הקבלית מנסה לבקש מבני האדם לאמץ את המימד האלוהי של אחדות המחשבה, הדיבור והמעשה. בהוויה האלוהית, מחשבה, דיבור ומעשה חד הם. אצל בני האדם אלה דברים שונים. אנחנו חושבים ומדברים, ורצוי שיהיה קשר בין שני הדברים, אבל בהחלט לא תמיד יש קשר בין המחשבה ובין הדיבור ובין העשייה. אבל להפך אפשר לומר, כל דבר ודבר במרחב הקיום האנושי, המוחש והמופשט, יש לו קיום רק מן הרגע שיש לו שם, שאפשר לסמן אותו באות, במילה, בדיבור, בתיבה, בראשי תיבות, בסימן, במספר, במשהו קטן ביותר שמסמן את אינסוף האפשרויות של כל דבר ודבר. ישראל בעל שם טוב, 2000 שנה אחרי שנכתב הספר הזה, אמר, צוהר תעשה לתיבה, מפרשת נוח, שתהה התיבה מצהיר, אלא שהוא לא התכוון לתיבה שנוח שט בה על פני המים, הוא התכוון לתיבה במובן של ראשי תיבות. תיבה זו מילה בעברית. כל תיבה ותיבה, אמר ישראל בעל שם טוב, כי האדם צריך לפתוח לצוהר, חלון, צוהר, מלשון צהריים, זוהריים, כלומר להצהיר זה להעיר, להזהיר. כדי שתאר תיבה מצהיר או מזהיר שהמילה תיפתח להערה באלף של מחשבה, של דמיון, של יצירה, של אפשרויות חדשות. המסורת היהודית שאמונה על המדרש ועל ההגדה ועל הקבלה עושה את זה כמובן מאליו. אנחנו לוקחים מילים ומפרשים אותם ומפרקים אותם ומצרפים אותם מחדש. מה שבמאה ה-20 קראו הפילוסופים הצרפתים רקונסטרוקציה ודקונסטרוקציה. אנחנו עשינו את זה כצירוף ופירוק, כמדרש ואגדה לאורך אלפי שנים, מבלי לקרוא לזה בשמות מפוצצים. רק פשוט לקחנו את המילים ופרקנו אותם מהמשמעות השגורה שלהם, והטענו אותם במשמעות חדשה.
זה פשרו של מעשה היצירה. אבל הגאונות היא שמ-22 אותיות, סך הכל, לא יותר ולא פחות, אפשר לברוא את כל המשפטים וכל המילים וכל המחשבות, ואיש לא יאמר, אין לי מספיק אותיות. כשהמקובלים רוצים לתאר את העידן המשיחי, הם אומרים, תתווסף אות אחת שין של ארבע רגליים, או תיגרע אות אחת, למשל האות מם. נסו רגע לשוות בנפשכם את השפה העברית, אם היו מוסיפים לה אות לא מוכרת, למשל שין של ארבע רגליים, או מה שהרבה יותר קשה, אם היו גורעים ממנה אות אחת, נסו רגע לחשוב איך הייתם מברכים לשלום את אמא או את מישהו שקוראים לו שם שמתחיל במם, אם היו גורעים את האות מם מן השפה. ספר התמונה שמדבר על השפה כתמונת אדוני יביט, אומר, העידן המשיחי מתחיל ביום שבו האותיות תיגרענה, כלומר במקום 22 אותיות נסתפק ב-20. דהיינו נצמצם את המרכיבים ונוכל להעמיק במשמעות. על ספר יצירה אפשר לומר כהנה וכהנה, אבל אני רוצה ברשותכם לעבור לספר היובלים, שנכתב בידי הכהנים לבית צדוק במאה השנייה לפני הספירה. ספר היובלים נמצא במערות קומרן בנוסחו העברי המקורי, אבל כמו כל שאר המגילות זה כמובן מקוטע וקרוע, ולכן אנחנו משתמשים כאן במהדורה של הספרים החיצוניים של כהנה, שקרא לספרים האלה חיצוניים בשנת תרצ"ז, 10 שנים לפני שהתגלו מגילות מדבר יהודה. ספר היובלים, כמו ספר חנוך, כמו ספר צבאות השבטים, כמו מגילת המקדש וכמו מגילת המשמרות, הוא בבחינת כתבי קודש מקודשים ביותר, שנכתבו על ידי הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, שוויתרו על זהות ספציפית של מחבר, וביקשו לומר את מה שלגבי דידם הוא דברי קודש של אלוהים ושל המלכים. ספר היובלים מתחיל בזה שמשה עומד על הר סיני ב-16 לחודש השלישי, יום אחד אחרי מעמד סיני, שלפי ספר היובלים הוא ביום ראשון ה-15 לחודש השלישי. תמיד ולעולם חג השבועות, יום הביקורים, יום העדות, יחול ביום ראשון ט"ו לחודש השלישי. ספר היובלים מתחיל בט"ז לחודש השלישי, דהיינו יום אחרי מעמד סיני. כאשר מלאך הפנים מתבקש על ידי אלוהים להקריא למשה את ההיסטוריה, דהיינו לספר לו מה היה מיום הבריאה ועד מעמד סיני, וכי כיצד משה יכתוב את התורה, הרי הוא לא היה בשבוע הראשון לבריאה, הוא לא היה בזמנו של אברהם, הוא לא היה בזמנם של קין והבל, וכי כיצד ידע את הכל. התשובה של ספר היובלים היא, מלאך הפנים מספר לו את כל ההיסטוריה, ומשה כותב. על השאלה מניין אנחנו יודעים, התשובה היא, המלאכים גילו למשה, משה כתב, ומכאן אנחנו יודעים את ההיסטוריה. מתחילים מן ההתחלה, מבראשית, מלאך הפנים מכתיב למשה את המשפטים הבאים. ויאמר מלאך הפנים אל משה בדבר אדוני לאמור, כתוב את כל דברי הבריאה, הכילה אדוני אלוהים ביום השישי את כל מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי ויקדש אותו לכל העולמים, וישימו לאות לכל מלאכתו. כי ביום הראשון ברא את השמיים ממעל ואת הארץ והמים וכל הרוחות המשרתים לפניו, ומלאכי הפנים ומלאכי הקודש ומלאכי רוחות האש ומלאכי רוחות הרוח ומלאכי רוחות העננים והחושך והשלג והברד והחפור ומלאכי התהומות והרעמים והברקים ומלאכי רוחות הקור והחום והחורף והאביב והקציר והקיץ וכל רוחות בריאותיו אשר בשמיים ובארץ ובכל תהומות והחושך והאור והבוקר והערב אשר הכין בחוכמת ליבו. ונראה אז את מעשהו, והמלאכים מדברים, ונברך אותו ונהללהו לפניו על כל מעשיו, כי 7 מעשים גדולים עשה ביום הראשון.
ניכר ההבדל לעין מנוסח הבריאה שלנו. בנוסח הבריאה שלנו מתחיל ויהי אור, נכון? ויאמר אלוהים ויהי אור, ואת המשך הסיפור אתם מכירים. מה מוסיף לנו ספר היובלים? במה היה עסוק הבורא ביום הראשון? בבריאת המלאכים. מה זה מלאך, אתם תשאלו? שני דברים. מלאך זה גשר בין רעיון מופשט לאדם שזקוק לביטוי מוחשי. מה יהיו שמות המלאכים בספרות הגדולה של מגילות מדבר יהודה? מלאכי צדק, מלאכי חיים, מלאכי דעת, מלאכי אמת, מלאכי שלום, מלאכי בינה, כל הערכים המופשטים, אמת, דעת וצדק, שלום וברכה, נרדפים לשמות המלאכים. דהיינו, במקום להגיד, אני מברך אתכם בשלום, או מברך אתכם בדעת, או בצדק, או באמת, אומרים הכהנים לבית צדוק, מלאכי דעת, מלאכי צדק, מלאכי אמת, הם הערבים לכך שהערכים האלה לעולם יהיו. משום שהמלאכים שנבראו, שימו לב, ביום הראשון, לפני בריאת המאורות, הם נצחיים. כל מה שנברא לפני בריאת המאורות, לפני הספירה של ימים, הוא נצחי, כי הזמן לא חל עליו. כך הם חוקי הטבע, אלה שנזכרים כאן, הכפור והגשם והברד וכיוצא באלה, כך הם המלאכים, מלאכי דעת, אמת וצדק, כך היא הבריאה של היום הראשון, השני והשלישי. על פי מגילת שירות עולת השבת שנמצאה בקומראן, אומרים לנו הכהנים ששרים ביחד עם המלאכים רוחות דעת, אמת וצדק בקודש קודשים, רוחי אלוהים חיים, צורי רוחות מאירים. דהיינו, הם מתווכים את המופשט, את הדעת, האמת והצדק, עם אלוהים ועם המלאכים. אני עוברת לבריאה של היום השני. אחרי שסיים הבורא את שבעת המעשים הגדולים שעשה ביום הראשון, ביום השני עשה רקיע בין המים, ויחלקו המים ביום ההוא, חציים עלו למעלה וחציים ירדו למטה מהרקיע על פני האדמה. ויעש רק את המעשה הזה ביום השני. ויעש ביום השלישי באומרו למים כי ילכו מעל פני כל הארץ במקום אחד ותראה היבשה. שימו לב, עדיין אין אור וחושך, עדיין אין הבחנה בימים. כל אלה הדברים הנצחיים. ויעשו כן המים כאשר אמר להם, ויסורו מעל פני הארץ אל מקום אחד מחוץ לרקיע הזה ותראה היבשה. וביום ההוא ברא להם את הימים למקוויהם וכל הנהרות למקווה המים בהרים ובכל הארץ וכל האגמים וכל תל הארץ והזרע אשר יזרע לזרעו וכל אשר יאכל ועץ עושה פרי והיערות וגן עדן. מאוד חשוב שגן עדן נברא ביום השלישי, על זה פוסח סיפור הבריאה שלנו. אליבא דספר בראשית, גן עדן נברא אחרי סיפור הבריאה. ואילו כאן, גן עדן נברא לפני בריאת המאורות. והיינו, גן עדן הוא נצחי כי הוא לפני בריאת הזמן. מכל מקום, אני חוזרת לפסוק הזה. והזרע אשר יזרע לזרעו וכל אשר יאכל ועץ עושה פרי והיערות וגן עדן למנוחה. וכל ארבעת המעשים הגדולים האלה עשה ביום השלישי. וביום הרביעי ברא את השמש והירח והכוכבים, ויסימן ברקיע השמיים להאיר כל הארץ, ולממשלת היום והלילה, ולהבדיל בין לילה ויום ובין חושך לאור. רק מיום רביעי אפשר להתחיל למנות את הזמן, כי אי אפשר למנות זמן לפני שיש יום ולילה, לפני שיש חושך ואור. רק מיום רביעי אפשר למנות את הזמן. אשר על כן כל מגילות מדבר יהודה, מגילת המזמורים ומגילת המקדש, סיפור המבול, וכל 12 הטקסטים השונים שעוסקים בלוח המקודש, כולם כאחד אומרים, כל שנה ושנה לעולם תתחיל ביום רביעי, א' ניסן, ראש חודשים לפי הסדר המקראי, כי ביום רביעי ברא אלוהים את המאורות והבדיל בין אור לחושך. נסיים את המשפט. וביום הרביעי ברא את השמש והירח והכוכבים,
ויסימן ברקיע השמיים להאיר כל הארץ ולממשלת היום והלילה ולהבדיל בין לילה ויום ובין חושך לאור. עכשיו שימו לב למשפט הבא, כי הוא שונה מהנוסח שלנו. ויתן אדוני את השמש לאות גדול על הארץ ולימים ולשבתות ולירחים ולמועדים לשנים ולשבתות וליובלים ולכל איתו השם. עכשיו זה משפט שחוצה לחלוטין את קו פרשת המים בין המסורת בנוסח המסורה לבין המסורת של ספר היובלים. כי למה? על פי ספר בראשית, מה נברא במקום? מה נברא במקום השמש? השמש והירח. כלומר שניהם על פי השניים, בעוד שהכהנים שהאמינו בלוח השמש המקודש פוסחים כאן על הירח ואומרים, אני חוזרת שוב לפסוק הזה, ושימו לב, קודם הבריאה, וביום הרביעי ברא את השמש והירח והכוכבים, ויסימן ברקיע השמיים להאיר כל הארץ, ולממשלת היום והלילה להבדיל בין לילה ויום ובין חושך לאור. הבריאה היא של המאורות כולם, שמש, ירח, כוכבים. אבל, כאן הרגע המכריע, ויתן אדוני את השמש, לא ויתן אותם, אלא ויתן אדוני את השמש לאות גדול על הארץ, השמש היא האות, ולימים ולשבתות. עכשיו שימו לב לחלוקת הזמן. מהרגע שיש שמש, יש לנו ככה. ימים שנראים לעין ושבתות שנשמעות רק למשמע אוזן, חברים. איש לא ראה שבת. שבת היא חלוקה של הזמן שמוכתבת משמיים לארץ בדברי האל והמלאכים, שאומרת לאדם שהוא חייב לשבות. את היום והלילה אתה רואה אל נכון מהרגע שיש שמש וירח, אבל איש איננו רואה אף אחד מהסדרים השביוניים. איש אינו רואה שבת, איש אינו רואה את שבעת מועדי אדוני, איש אינו רואה את שנת השמיטה שהעיקרון שמאחוריה הוא נפלא ומבורך ורב חסד, גם אם איננו יכולים היום ליישם את זה כי אנחנו לא חברה חקלאית, אבל הרעיון של ההשבתה, של השמיטה של הבעלות, של מנוחה לארץ ולעובדים, של השוואת הנכסים הוא רעיון נפלא. שימו לב, כאן בספר בראשית אומר לנו הכותב, אומר לנו המחבר, אחרי שהוא מדבר על הבריאה של השמש והירח והכוכבים וזה, הוא אומר לנו בפסוק ת' ויתן אדוני את השמש לאות גדול על הארץ ולימים ולשבתות ולירחים. זה טעות, היה צריך להיות כאן כתוב בנוסח קומרן החודשים, ולחודשים ולמועדים. יש בכל שנה שבעת מועדי אדוני, יש בכל שנה 12 ירחים, לשנים ולשבתות וליובלים. כמה ימים יש בשנה? את זה יאמר לנו ספר היובלים בהמשך הפרק, הוא יאמר 364 ימים. כמה חודשים יש בשנה? 12 חודשים, כל אחד מהם בעל 30 יום. כולם מחושבים מראש על פי חישוב. מדי חודש שלישי מצטרף יום נוסף, היום ה-91 ברבעון. השנה מחולקת לארבע תקופות שקוראים להן קציר, שזה אביב, שלושת החודשים הראשונים, מניסן, אייר, סיוון, קיץ, שזה שלושת החודשים העוקבים, תמוז, אב, אלול, זרע, זה העונה שאנחנו קוראים לה סתיו, תשרי, חשוון, כסלו, ודשא, זו העונה שאנחנו קוראים לה חורף, שבמגילות מדבר יהודה קוראים לה דשא, כי זו העונה שהארץ מתכסה בירוק, שלושת החודשים שטבת שבט אדר. השנה מתחילה בניסן, כפי שאומר הסדר המקראי, החודש הזה לכם ראש חודשים. מדי שלושה חודשים חולפים 91 יום, כל אחד מהרבעונים מתחיל ביום רביעי, והשנה מתחילה באות שעניינו יום רביעי, הראשון לחודש הראשון, יום השוויון של האביב. עכשיו נספור כמה חלוקות זמן יש בפסוק הזה. הביטו וראו. יש לנו את השמש שניתן לאות גדול על הארץ, לימים, לשבתות, לירחים, למועדים, לשנים, לשבתות,
ליובלים ולכל עיתות השנים. יש שבע חלוקות זמן. המילה שבע בשפה הכהנית עניינה שבועה. שבועה זה אותה ברית בין שמיים וארץ. על הדבר המקודש מכל והחשוב מכל. על הזמן. המילה זמן היא מילה שאיננה נמצאת בחומש. זו מילה מאוחרת, היא מופיעה רק בחלקים המאוחרים של המקרא. בחומש קוראים לזמן בשני שמות. מועד שמתייחס לכל אחד מן הזמנים הנשמעים, שבתות, מועדים, שמיטות, יובלים, שכולם מחולקים או מוכפלים בשבע, ועיתים, עינתף, הזמן שמתייחס לזמן הנראה בעין, לחילופי העונות, לזריחה ולשקיעה, אפשר לפעמים גם להגיד לירחים, אבל מכל מקום, הזמן הנראה בעין הוא עיתים, בעוד שהזמן הנשמע באוזן הוא מועדים. את הזמן הניתן, את הזמן הנראה בעין, נתן הבורא בחסדו לכל ברואי עולם ללא תנאי. כל אחד ואחד נהנה מזיו הזריחה והשקיעה, מהקסם של חילופי העונות, מעליית הירח, מאור השמש, זה לכל באי עולם. לעומת זאת, כדי ליהנות מהחסד של השבתות, השמיטות, היובלים ושבעת מועדי אדוני, שבקומרן קוראים להם מועדי קודש, מועדי דרור, חייבים לדעת לספור. אשר על כן אומר ספר יצירה, העולם נברא בספר מספר וסיפור. משום שאם גם אם לא ידענו שום דבר אחר, וקראנו אך ורק את הדף הראשון של ספר בראשית, במקום לחלות את הזמן על ויכוחים תפלים, אם זה מתאים או לא מתאים לסדר מדעי, זה לא מתכוון להיות מדע. זה מתכוון ללמד את הדבר החשוב ביותר שיש. את הזמן הנברא, המקודש, המבורך, שהוא התנאי לקודש ולדרור. הזמן שכל מי שקורא רק ספר, רק את הפרק הראשון של ספר בראשית, לומד להגיד, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, חמישי, שישי, שבת. שימו לב, אין לימים שמות, יש להם מספרים. בתורה אין לחודשים שמות, יש להם מספרים. החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי. רק מגילת אסתר, שנכתבה מאוחר, מבארת את שמות החודשים הבבליים, ואשר על כן היא לא נכנסה לספרי הקודש בקומרן. כל 24 הספרים של התורה, כולם נמצאים במגילות קומרן. מגילת אסתר שכוללת חודשים בבליים בחוץ. משום שהכהנים האמינו שהזמן מקודש, נספר בעיקרון של ראשון, שני, שלישי, רביעי, הן ימי השבוע והן חודשי השנה, הן שבתות השמיטה והן שבתות היובל, לכולם אין שמות, יש להם רק מספרים. המספר המופשט ספיר גזרתו. המספר המופשט הראשון, שני, שלישי, רביעי, ששייך בשווה לכל באי עולם, ואיש אינו יכול להגיד הוא רק שלי. המספר שמבדיל בין שבוע לשבוע, בין מנוחה לחול, בין קודש לחולין. המספר הזה ניתן לנו במתנה, בסיפור הבריאה של ספר בראשית. בין אם זה הנוסח של ספר בראשית, נוסח המסורה, ובין אם זה הנוסח של ספר בראשית ונוסח ספר היובלים. הספירה, הנצחיות, ההבחנה בין ראייה ושמיעה, היא שעומדת במוקד סיפור הבריאה. הם מספרים מחדש את, ספר, את סיפור הבריאה בספר היובלים, כדי להדגיש שהדברים החשובים נבראו לפני היות הזמן. הים והיבשה ומעגלי הטבע הנצחיים, כל אלה נבראו לפני היות הזמן. כי ספירת הזמן מתחילה רק מבריאת השמש והכוכבים. אבל החשוב מכל לגבי דידה, הבורא והמלאכים מצויים מעל לזמן. הם מופקדים על הנצח, ובני בריתם ובני דמותם בארץ. הכהנים בני צדוק, להם אמר משה ולכל אחיו בני שבט לוי, יורו תורתך ליעקב ומשפטיך לישראל. הם מופקדים על שמירת הנצחיות הזו בארץ. מה האל והמלאכים מופקדים על הנצח, על מחזורי הטבע והברכה והפריון הנצחיים? כך הכהנים והלוויים וכלל העדה
מופקדים על השמירה של המחזורים הנצחיים הנשמעים באוזן, השבת והמועדים והשמיטות והיובלים ושבעת מועדי אדוני. אלה הימים שאנחנו משביטים בהם את עולם המעשה, כדי לחוות את מה שספר ויקרא קורא מקראי קודש, ומה שספר היובלים אומר מועדי דרור. אלה מקראי אדוני מקראי, אלה מועדי אדוני מקראי קודש, מועדי דרור מוספות המגילות. אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. כל מועד הוא מבוסס על עדות, על שמיעה באוזן, מה ששמענו משמיים, מדבר האל ומדבר המלאכים, מה שמשוררים נביאים וסופרים, מעלים עבורנו על הכתב. העובדה שהצלחנו לעבור למעלה מ-3,000 שנה של זיכרון כתוב, ומי יודע כמה אלפי שנים קודם של הוויה נברית, מעידה על עומק החוכמה של מי שמקדש את המספרים, את הזמן, את העדות, את הברית ואת השביטה, ומקדש את הדעת, האמת והצדק בקודש הקודשים ובכל מקום אחר. תודה רבה. תודה רבה לרחל אליאור, להרצאה. אנחנו עוד לא סיימנו, כן? אנחנו בפתיחה ויש לנו שתי הרצאות, אני מזכירה לכם. ועכשיו מגיע הקולנוע. להרצאה על פרשת נוח, אני מבקשת להזמין את איש התקשורת והתרבות ג'קי לוי, מרצה לתיאטרון בסטודיו למשחק של ניסן נתיב בירושלים, כותב זה 9 שנים טור שבועי על פרשת השבוע בידיעות אחרונות, ומגיש תוכניות בטלוויזיה וברדיו. מעלה בימים אלה את המופע שחוק עשה לי אלוהים, שהוא שילוב בימתי של הומור ולימוד מקורות עם הקהל. תודה רבה, ערב טוב. ראשית, תודה רבה על הדברים המחכימים והמופלאים שנשמעו קודם. אני מצליח מפה. א', אני מציע שאת השם דשא נחזיר. הרי זה לא חורף מה שיש פה. זרי לא חורף מה שיש פה, הגיע הזמן שנהיה ישרים עם עצמנו, והשם דשא חדש לי לחלוטין, אני מאמץ, אני מאמץ. לא שזה דשא מה שיש פה, עובד בסדר. אנחנו, פנו אליי מכאן, ממכון בן ליר, וביקשו ממני שיעשה מדרש קולנוע, והתחלתי לשבור את הראש. למה הכוונה? במדרש קולנוע, ועלו על דעתי כמה אפשרויות. קורים מקרים שאני צופה בסרט קולנוע, ואני אומר לעצמי, וואלה, הבמאי פה עשה מדרש קולנועי, כלומר, הוא עשה סרט קולנוע שהוא דרשנות אישית שלו על טקסט מקראי שהוא זוכר מילדותו, או טקסט מקראי שהוא עוקב אחריו לאחרונה. נדמה היה לי שכשראיתי את המופע של טרומן, מי שזוכר, היה נדמה לי שזה מדרש לספר יונה. לי היה נדמה כך. מצד שני, אמרתי לעצמי, הרי מדרשי קולנוע אני עושה כל הזמן. כל מי שגדל על קולנוע ועל החומש, ירצה או לא ירצה, העולמות הסוערים והמשחקים של האסוציאציות שלו, השתובבו אלו עם אלו, אלה אם כן הוא באמת מגבניק אמיתי שיודע למתוח גבולות וגדרות ומחסומים, ויודע להגיד עד כאן האסוציאציות שלי מהתלמוד תורה, ועד כאן האסוציאציות שלי מהשכונה, ואלה ואלה לא ייפגשו לעולם. אני לא מגבניק, מעולם לא הייתי, ועל כן לא פעם כשאני יושב בקולנוע פרשת השבוע מתחילה להדהד לי בראש, ולא פעם גם ההפך קורה. גם ההפך קורה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, יש סרטי קולנוע, אני אתחיל מהסוף, שהם מסתיימים במה שבתחום התיאטרון קראו לו פעם מסע חזק. כלומר, העלילה נגמרת באיזו מין תרועה גדולה, קרשנדו, מה שקורה במוזיקה, ואז לתוך התעצומה הדרמטית הזאת יורד כביכול מסך, אבל בהדף של גיליוטינה. אפשר לומר שהמסך נחשך פתאום, מכיוון שאין מסך יורד כמו בתיאטרון,
בקולנוע, כן? בום! וזה, ויש סיום. ולפעמים קורה שבסיום, בסיום, גיבור הסרט עולה על המכונית שלו או על הסוס, והמכונית מתחילה להתרחק. כן? לאט לאט היא נטמעת בתוך התנועה. בהתחלה אתה עוד יכול להבחן את הפנסים של המכונית שלו מיתר התנועה, אבל לאט לאט הוא נעלם, ועל זה רצים הקרדיטים, והסרט מתפוגג לו לאיתו. שנדמה לי שרוב הסיפורים במקרא מסתיימים ככה. כלומר, סיפור עקדת יצחק, איך מסתיים? אם זה היה מסע חזק, אם זה היה בום, בלק, כן? הסיפור היה מסתיים בדיוק בשורה שבה המלאך אומר, אל תשלח ידך אל הנער, נכון? יש פה רגע סי ברור, חושך אולם, סליחה, אור אולם, חושך במה הביתה. אבל האסתטיקה שם היא אחרת, והסיפור מסתיים כשמודיעים לאברהם שגיסתו ילדה כמה ילדים שאין להם שום קשר לסיפור, ויש להם גם שמות די מגוחכים, בוז ועוץ וכסף ופלדש לכל השדים והרוחות, וכל הדרמה שנבנתה שם על הר המוריה מתפוגגת לה בדיוק כמו שבסרטים מסוימים נותנים הדרמה להתפוגג לאט לאט כשהגיבור מתרחק, הוא הופך להיות כאחד האדם. כבר בצומת הבא, נהג אחר לידו שלא יודע שהוא כזה גיבור, יצעק לו מהחלון משהו, על מי לימד אותך לנהוג. והוא חוזר בחזרה להיות איש מן היישוב. אני חושב שיש פה הבדל עקרוני של אסתטיקה, וכשאני רואה סרטים כאלה וכאלה, אני חושב גם על זה. אני חושב גם על זה. רציתי לדבר מבחינת הפרשה על הסיפור הבא שעליו אומר המדרש, זה כתוב בדף שלפניכם. מעשה דור המבול נתפרש, אבל מעשה דור הפלגה לא נתפרש. כלומר, בעוד שסיפור המבול, אנחנו יודעים פחות או יותר מה היה חטאו של אותו דור, אין לנו בדיוק מושג מה היה בדיוק חטאם של אנשי מגדל בבל שמכונים דור הפלגה, ובזה מודים אנשי חכמי המדרש שלנו. הסרט שאני ארצה להראות נוגע גם כן הוא בחטא ובעונשו אם בכלל, והוא פשעים ועבירות קלות של וודי אלן, סרט מלפני 20 שנה, סרט שעושה פה משחק שהייתי רוצה קצת בקטנה להתגלגל איתו, והוא הקשר בין מה שמכונה חטא במושגים עבריים, יהודיים, לבין מה שמכונה חטא, נניח בתרבות היוונית, שגם ממנה אנחנו מושפעים. אני קודם כל אשאל אתכם, מי מכם צפה בסרט? כי אנחנו נצפה בקטע קצר מתוכו. פשעים ועבירות קלות, crimes and misdemeanors. מעשה ברופא עיניים יהודי, מצליח מאוד בניו יורק, שבדיוק כשהוא מגיע לסיט תהילתו המקצועית וגם המשפחה שלו עוטפת אותו באהבה ונדמה שחייו נמצאים על איזה, על המקום שבו כולנו היינו רוצים להיות, בדיוק שם חוזרת אליו מהעבר פילגש מאהבת לשעבר שמודיעה לו שאם הוא לא מקיים את אינסוף הבטחותיו ועובר לחיות איתה, היא עומדת להיפגש באופן אישי עם אשתו ולהחריב לו את החיים פשוטו כמשמעו. וזה קורה בערב שבו הוא זוכה בפרסים גדולים ונואם נאום הכתרה, וכל המשפחה והידידים עוטפים אותו בכבוד בעיקר, ומשם מאיגר הרמה מגיעה הגברת ומאיימת להפיל אותו לבירה עמיקתה, הוא מנסה לשחד אותה בכסף, לסתום את פיה בכסף, ואומר לו לא ולא, אהבה, לא כסף. בצר לו הוא פונה לאחיו, איש העולם התחתון, הוא כן יהודי, יש כאלה, אתם יודעים? הוא מבקש ממנו מוצא. האח מבין בחושיו שאחיו המהוגן והבורגני בעצם מזמין רצח. אבל הוא רוצה לשמוע את המילים המפורשות מאחיו. בכל אופן, האח המפואר והמהוגן, הפרופסור לרפואת עיניים, המשובח, מר רוזנטל, יהודה רוזנטל, מבקש מאחיו ג'אק לרצוח ולהעלים מחייו את הבחורה הבעייתית שלא מוכנה לשתוק. החטא הזה שמתעקש להרעיש, הוא מזמין רצח.
מתחילים שם הסיוטים. יש עוד אגף לסרט, הסרט כולו עוסק ב... הייתי אומר, המוטיב המרכזי בו הוא הראייה. יש שם רופא עיניים, יש שם רב שהולך ומתעבר, כמו טרזיאס היווני, וככל שהוא יודע יותר, ככה הוא מתעבר יותר, בסוף הסרט הוא עיוור גמור, ויש שם עוד עניין של ראייה, והוא עדשת המצלמה, מכיוון שוודי אלן עצמו יוצר הסרט, מגלם שם במאי דוקומנטרי, שמתבקש לעשות סרט על חייו של בדרן נקלה בעיניו. הוא לא נהנה מהזה, אבל הוא מהמשימה הזאת, אבל הוא חייב להביא פרנסה הביתה. מבחינה אומנותית, וודי אלן עושה שם חטא, בכך שהוא מוכן לעשות סרט שלא לא אומר לו כלום. אנחנו נראה בהמשך שני קטעים, אבל קודם כל בואו נעבור לסיפור כאן, שבו החטא הרבה יותר חמקמק. אני קורא מבראשית פרק י' א', ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, ויהי בנוסעם מקדם, וימצאו בקעה בארץ שנער, וישבו שם. ויאמרו איש אל רעהו, הבה נלבנה לבני ונשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן, לאבן, והחמר היה להם לחומר. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם, פן נפוץ על פני כל הארץ, וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. כמובן שבלי הראייה מלמעלה, בלי שהוא יוכל באופן עקרוני לרדת ולראות, כביכול אין מושג, אין תוקף למושג החטא, כן? מרגע שהוא רואה, יש פה חטא, אני מבין לכן למה וודי אלן בחר דווקא במוטיב הזה של ראייה, ולמה דווקא קולנוע כל כך קשור לענייננו. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות. ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. וזה החילם, תראו, המילה הזאת, החל והחילה, מופיעה בתורה בשני מובנים שונים, גם מבחינת התחלה וגם מבחינת חולין. בת איש כהן כי תחל לזנות, אומרים, זה לא כי היא תתחיל לעסוק במקצוע, אלא כי היא מחללת את עצמה לזנות, אוקיי? יש עוד דבר, וזה מלשון ויחל, לחלות פנים, וזה מלשון חלה. חלה, כלומר, סליחה על ההפרעה, באמת, אנחנו... כן. אני מניח שכאן המילה וזה החילם לעשות קשור לחולין, לחילול. בגלל ששפה אחת ודברים אחדים, העוצמה הזאת של אחדות כזאת מאפשרת להם את המחשבה על עולם שכל כולו, כל כולו חולים. זה החילם לעשות, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. והאתה פה, אני לא אוהב את המילה להדהד, אבל היא מהדהדת לי את המילה, ואתה פה נשלח ידו ולקח גם עץ החיים ואכל וחי לעולם. מהפרשה הקודמת, מבראשית, אחרי שאדם אוכל מעץ הדעת, ואתה לא יודע אף פעם אם הקדוש ברוך הוא אומר ואתה, כי הוא נורא נורא מודאג, או כמו שאמר רבי ומורי פרופסור רוזנברג באוניברסיטה פעם, או שהוא אומר את זה באירוניה. כלומר, אלוהים לא באמת מודאג מדברים כאלה. הוא אומר, איי, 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 איי. על זה, אגב, פוצצו למרצה שלי הצעה, שהוא העז לומר שהקדוש ברוך הוא מתבדח. וזה מה ששלח אותי לדרך לעשות את המופע הצחוק עשה לי אלוהים, ותכף גם על כך. הבה נרדה ונבלה שם שפתם, אשר לא ישמעו איש שפת רעהו, ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר, על כן קרא שמה בבל, וכו' וכו'. מה הם עשו? למישהו יש כאן איזה רעיון? מה עשו בני אדם שכל כך הרגיז אותו שם למעלה? מה? מגדל? מה רע במגדל? כן, נכון, אני מודה. אני מודה שכך חינכו אותי גם כן. ותמיד לימדו אותנו שבעצם הסיפור שיש לפנינו הוא סיפור קלאסי של היבריס. סיפור קלאסי שבו בני האדם מנסים לגזול מהאלוהים את מה ששייך לאלוהים, והוא לא אוהב את זה. הוא כמו התלמידים האלה בכיתה שלוקחים כבר ביום הראשון לורד ועושים פס כזה על השולחן. כן? עד כאן אני, ומכאן אתה, ואתה אל תיכנס.
לתחום שלי, כן? ומה שעשו בני האדם זה מה שהיוונים קראו היבריס, כלומר הם ניסו לחדור עם המגדל שלהם אל המלכות של הקדוש ברוך הוא, ואלוהים העברי, אלוהי המקרא, מגיב גם כן, כמו אלוהי אולימפוס, הוא מתעצבן, הוא רותח מזעם, והוא משתולל ויורד למטה ומעניש אותם. למרות שאני לא שומע פה שום דיבור, לא על זעם, ולמען האמת, אני לא שומע פה אף מילה על עונש. ודומה שזה בראש שלנו, חלק גדול מהמושגים האלה, מכיוון שגדלנו על תפיסה שכמעט מזהה את המושג חטא עם המושג היבריס, אנחנו כמעט לא מסוגלים, כמי שגדל קצת על תרבות אירופאית כללית, וקרה שתי טרגדיות בחייו, כמעט לא יכול לחשוב על המושג חטא, אלא בתוך התבנית הזאת של היבריס. כלומר, האדם גוזל מאלוהים משהו שהוא שלו. הנה, מה זה היבריס? בצד השני של העמוד, יש קטע מתוך המחזה של אייסחילוס, פרומטאוס האסיר, או כמו שקראו לזה מאוחר יותר, פרומטאוס בכבלים, ומאוחר יותר פרומטאוס בלוויין, וכו'. הנה, מקום המחזה, זה ממש השורות הראשונות של המחזה. פרומטאוס, מקום המחזה, צוקי סלעים במדבר שממה על יד הים, האל הפייסטוס בא, ובידו פטיש וכלי ברזל, משרתי זאוס, כוח ועזוז, מובילים את האסיר פרומטאוס. כעת, מה אומר כוח? אחד המשרתים, התרגום הוא של קמינקה, ותראו עד כמה יהדות ויווניות מתערבבת, לפחות בדעתו של המתרגם המשכיל, ביחד. כמה ביטויים אתם תזהו פה מן המקרא? הנה אנחנו פה בקצה הארץ, אל אדמת סקיטים בנו, למדבר צייה. עליך פה, אפייסטוס, עשות כמצוות אב, לאסור אל סלע תלול את הפושע, לשים ברגליו כבלים לא ינתקו, מלכודת נצח לו, חזקה משמיר, כי את תפארת עוזך, הוד האש חילל, פרומטאוס גנב את האש, תפארת עוזך, כי תפארת עוזה מועטה, לוקח קמינקה מושג מתוך התנ״ך, מי איתך גנב אותה לבני האדם נתנה, על זאת יענשו קשה אותו בני אלים, למען ילמד ליראה, למען ילמד ליראה, שלטון זאוס בארץ, ולאהבת אדם בליבו ישים מעצור. זה על קצה המזלג, מה פירוש היבריס? לקחת לו את שלו, את האש. כמו שיש אנשים שקוראים קריאה פרומטאית, את חטא גן העדן. כלומר, הדעת, או פרי עץ הדעת, נחלתו של האל. אל תיגע בזה, לא שלך, לא שלך. נגעת בזה, אלוהים מאוד רכושני בקטעים. מאוד. ומכיוון שנדמה לי שהזיהוי הזה של ההיבריס היהודי עם היווני לא יכול לעבוד, ולו רק מכיוון שיש לנו פסוק אחד לפחות שאומר, ואתה מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם מה? להיראה אותו ו... וללכת בדרכיו, שזה בדיוק מה שאסור ליווני לעשות. מה שהאל היווני מצווה, אם הוא מצווה משהו, זה בדיוק אל תלך בדרכי. יש את דרכי ויש את דרכיך, אתה תלך בדרכיך. אתה אל תלך בדרכי, ומה שהאל המקרא, האל העברי, מצווה את ה... זה כן ללכת בדרכיו, כן להיות כמוהו, כן להצדיק את כל סיפור ה... צלם והדמות שנבראת, וכל מי שמתרחק מדרכיו, מי שלא הולך בדרכיו, זה החטא. כלומר, אין אפשרות כמעט לקחת את המושג היבריס ולהעביר אותו ולתרגם אותו לעברית בדיונים האלה. כעת אני רוצה שנלמד שנקרא תנורו של הכנאי, שהוא הקטע הנדוש ביותר בתלמוד הבבלי, וכל מי שאי פעם ביקר ביום עיון, חזקה עליו שלמד את הקטע הזה. וגם אני עברו איתי עליו אין ספור פעמים.
והפכתי אותו לקטע מהמופע שלי, כי פתאום הבנתי יום אחד שהקטע בכלל מדבר על הומור. ועל דרכו של האדם ודרכו של הבורא, האם הם יכולים להיפגש. ומכיוון שכולם פחות או יותר עברו עליו אי פעם, אני עובר עליו, ומכיוון שאני חושב שהוא קטע הומוריסטי, אני אקרא אותו כקטע הומוריסטי, במחילה מכבודכם. וכל מי שזה יפגע באינסטינקטים למדניים שלו, אני מתנצל מראש, אם כי אני לא מכוון לגמרי להתנצלות הזאת. תנה. הסוגיה הזו כולה מתנהלת סביב מחלוקת, שפשרה של המחלוקת לא כל כך מעניין, לפחות לא את מי שלא עוסק בהלכות הכשרת תנורים. מה שמעניין באמת בסוגיה הזאת, היא האופן שבו חזלנו ניהלו מחלוקת. זה הדבר המרתק פה, ולכן התכנסנו. הנה, מקום מספר 3 בדפים שלפניכם. תנה, באותו היום השיב רבי אליעזר כל תשובות שבעולם, ולא קיבלו הימנו. באותו היום, בבית המדרש הייתה מחלוקת. תארו לעצמכם. יהודים באותו יום חלקו זה על זה. זה פשוט לא להאמין. ורבי אליעזר עשה את המקסימום לשכנע מישהו, ולא עלתה בידו, לא הצליח לשכנע איש, הוא נשאר בעמדת יחיד מול כל יתר הנוכחים שם. אמר להם, עם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. כשהוא אומר חרוב, הוא מתכוון לעץ עצמו, לא לפרי השחור והמיותר שחילקו לכם בט"ו בשבט. רק אמר להם, עם הלכה כמותי חרוב זה יוכיח, נעקר חרוב ממקומו 100 אמה, ואמר אלה 400 אמה. באותו רגע, עץ החרוב שמולם זז, כברת דרך עצומה הצידה. למותר לציין שאם האירוע הזה מתרחש בימינו, כאן נגמר הסיפור. תשאלו את רבנו כאן, נכון? הרב הפרופסור. היום, שני רבנים מתווכחים. פתאום אחד מהם אומר לשני, אתה יודע מה, אם אני צודק ואתה טועה, כן? התמרור פה חוצה את הכביש. ובאמת התמרור קם וחוצה את הכביש. מה עושה הרב השני? משתחווה אפיים ארצה. אומר לו, מהיום יקרא שמך בעל התמרור. האיש נעשה סלבריטי, מזמינים אותו לתוכניות אירוח, הוא זוכה לתמונות שער במעריב ידיעות. לא חזל. חזל השתעממו מניסים, עד מוות השתעממו מניסים. הוא מזיז להם עץ חרוב מצד לצד, יש אומרים 60 מטר, ויש אומרים 240 מטר, ומה הם עונים לו? אמרו לו, אין מביאים ראייה מן החרוב, ובעברית עממית, לך תעשה עם זה ימי הולדת. כלומר, אנחנו רואים פה כישרון, אדוני, אבל פה לא התווכחנו האם עצים יכולים לזוז או לא יכולים לזוז. אנחנו התווכחנו על משהו אחר לגמרי. מה אתה מזיז עצים? חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים יוכיחו. כלומר, לא עובד איתכם בבוטניקה, אני אקה אתכם בגרביטציה. חזרו אמת המים לאחוריהם, החלו המים לזרום לכיוון העלייה, אמרו לו, אין מביאים ראייה מאמת המים. כלומר, ידידנו, אתה קרוב ככה לכופף כפיות. תעצור את זה. ותעצור את זה כאן. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. היתו כותלי בית המדרש ליפול. גער בהם רבי יהושע. במי גער רבי יהושע? בקטלים כמובן, על מי יהודי יכול לצעוק. גער רבי יהושע בקטלים ואמר להם, אם תלמידי חכמים מנצחים זה את זה בהלכה, אתם מה טבעכם? אתם אל תתערבו. תראו מה קורה עכשיו. לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע ולא זקפו מפני כבודו של רבי אליעזר. תראו איזה דרך ארץ הייתה פעם לקירות, ועדיין מתים ועומדים. פה כבר נמאס לרבי אליעזר לגמרי. חזר ואמר להם, עם הלכה כמותי מן השמיים יוכיחו. כלומר, הוא כבר רוצה להוציא להם את הקלף המנצח. נמאס לו כבר לשחק את המשחקים. מן השמיים יוכיחו. ואז זה קורה, יצתה בת קול מהשמיים ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו? בכל מקום עמד רבי יהושע על רגליו ואמר לו, בשמיים היא. אותו רבי יהושע שמקודם אמר לקירות לא להתערב, עכשיו אומר לו, התברך, אל תתערב. מה היא לו בשמיים היא? הסבר, אמר רבי ירמיה, שכבר ניתנה תורה מהר סיני, אין אנו משגיחים בבת קול. שכבר כתבת בהר סיני בתורה, אחרי רבים להטות, והשמיים שמיים לאדוני, והארץ אתה לבני אדם,
ואנחנו באמצע ויכוח, נא לא להתערב. עד כאן החלק הראשון של הסיפור, והוא מתאים כמו כפפה לימי עיון על יהדות ודמוקרטיה. אבל פה לא נגמר הסיפור, יש פה עוד קטע, כן, בקטע הבא חותך לארמית באופן פתאומי, שימו לב. אשכחי רבי נתן לאליהו, פגש רבי נתן את אליהו הנביא סתם בדרך, ומה דחוף לרבי אליהו, רבי נתן, לשאול את אליהו? אני מניח שלכל אחד מכם יש על סדר היום כמה שאלות דחופות, אם הוא פוגש את אליהו פתאום כאן באזור תלביה. אמר לי, תראו מה דחוף לו לשאול, מי עביד קודשה בריחו באיש אתה? אתה יש לך קשרים. תגיד לי, כשאנחנו שם התקוטטנו בבית המדרש, והעץ זז, והמים זרמו לכיוון העלייה, והקירות, איך הקדוש ברוך הוא הגיב? ואליהו הנביא עונה תשובה קצרה, אבל נורא חשוב לו להכניס בה כמה אלמנטים. הוא אומר לו, כך יהיה, ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. אלוהים צחק, ובארמית חייך, צחק, ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. כמו מה? כמו אבא שלי, זיכרונו לברכה, שבכל פעם שהיה יוצא מהבית, היה מזהיר אותי שאני לא אפרק את הרדיו. אתם ודאי זוכרים שהיה פעם רדיו גדול, שהיינו חומדים את המגנט מבפנים. והאבא הזהיר אותי שלא לפרק, ולכן כמובן פירקתי. כל מי שיש לו ילד ודאי יודע שברגע שאתה מזהיר את הילד לא לעשות משהו, כמו עם עץ הדעת בדיוק. אמרת לו אל תיגע בזה, בזה הוא ייגע, אל תפרק את הרדיו, את הרדיו פירקתי, כלומר אני רק שומע את הצעדים מתרחקים במדרגות וכבר ארגז כלים בידיים שלי ואני מפרק. האבא היה חוזר הביתה, היה רואה את הסלון מלא בחלקיקי הרדיו האהוב שלו. היה כועס ונותן עונשים, אבל אחרי זה הוא דאג לכך שאני אשמע אותו אומר לחבר שלו, תשמע, הילד טכני. הילד לא טמבל. ראית איך מחזיק מברק? כלומר, ניצחוני בעיניי, ניצחוני בעיניי. זה לא שאלוהים פתאום מבטר לגמרי על הכבוד שלו ובואו תרמסו, אלא שמאחורי כל זה מתחבאת תפיחה הגונה על השכם של אבא אחר, אחר מהמודלים היווניים והנוצריים של הקנו ונוקם הזה ששתפו אותנו בו. וכעת תראו מה קורה בסיפור. אותו היום הביאו כל טהרות שטיהר רבי אליעזר ושרפום באש, ונמנו עליו וברכו, והגמרא פה מדברת לשון נקייה, היא לא תגיד שקיללו אותו. ואמרו, מי ילך ביודיו? אמר להם רבי עקיבא, אני אלך, שמה ילך אדם שאינו הגון ביודיו ונמצא מחריב את כל העולם כולו. מה עשה רבי עקיבא? לבש שחורים ונתעטף שחורים וישב לפניו בריחוק 400 כמו שמודיעים על בשורת איוב. אמר לו רבי אליעזר עקיבא, מה יום מיומיים? אמר לו רבי, כמדומה לי שחברים בדלים ממך. אף הוא קרא בגדה וחלץ מנענה ונשמט וישב על גבי קרקע, זלגו עיניו דמעות, לקה העולם שליש בזיתים ושליש בחיטים ושליש בסעורים. כל זה קרה באותו יום, פשוט החקלאות סבלה מהמשבר הזה, ויש אומרים אף בצק שבידי אישה תפח, כלומר החמיצו בצקים שבידי נשים. היה יום לא טוב, היה אנרגיות לא טובות, נחס כמו שאומרים באותו יום, שבכל יום שנתן בו עיניו רבי אליעזר נשרף. וזה החטא של רבי אליעזר, שבניגוד לאלוהים שיודע לצחוק ולהגיד ניצחוני בניי, ניצחוני בניי, אליעזר לא מסוגל לחייך כשהוא מפסיד. וכל האחרית דבר הארוכה הזאת היא על הטרגדיה של האדם שלא מסוגל ללכת בדרכי הבורא שלו, ולא מסוגל להבין שאפשר להפסיד בוויכוח, ושאם אלוהים מסוגל להפסיד ולראות שהעולם מסוגל להתנהל בלעדיו פה ושם, ולקחת את זה בחיוך ולומר ניצחוני בניי, זה מחייב אותך לטפח או לפתח גישה דומה, סוג של ענווה שהיא ענווה מבודחת, לא ענווה רחומה כזאת קיצ'ית, אלא ענווה מבודחת ומחויכת. ואת זה רבי אליעזר לא מסוגל לגייס מהאופי שלו, הוא לא מסוגל לשאת את ההפסד שלו. זה עבורו חורבן אינטלקטואלי או חורבן של קריירה, והוא נלחם בציפורניים ובשיניים, הוא מאבד את ההומור לגמרי, וזה חטאו. אובדן ההומור הוא חטאו, ולדעתי זה מה שנאמר פה בסיפור הזה.
אגב, זה סיפור שאי אפשר לספר אותו בסביבה נוצרית. וממה שהבנתי מחוקרים, יהודים עלו על המוקד בימי הביניים. בגלל הסיפור הזה שנתפס על ידי הכנסייה כבלספמי ממש. מה זאת אומרת מישהו עושה לפניך נס ואתה לא מקבל את סמכותו? מה זאת אומרת? מאיפה הבאת את זה? מאיפה החוצפה הזאת? אבל עבור יהודים משום מה זה די ברור. ועכשיו, אם זה המשמעות של חטא, חטא זה לא ללכת בדרכי הבורא, אז מה באמת רוצים מאנשי דור הפלגה? הם ראו שהקדוש ברוך הוא יוצר ובורא, וגם הם רוצים ליצור ולברוא. אחלה. מה רע? באמת מה רע? אז מה העניין פה? מה העניין פה? הייתי רוצה בנקודה הזאת אולי לראות את הסרט, את הקטע הקצר מתוך הסרט. חבל שאי אפשר לראות את כולו, הוא שעה ו-40 במעלה. אבל כן, לא, אני מבין שאנחנו נחבא את האורות ו... Getting married? Time passes quickly, doesn't it? Remember she was just a baby? Well, yours too. Are you okay, Judah? Oh, no, I'm so good. I'm fine. I just haven't been sleeping that well. Tell me, if I'm not crying, did you ever resolve your personal difficulties? Yes, actually. It resolved itself. The woman listened to reason. Did she? That's wonderful. So you got a break. Sometimes to have a little good luck is the most brilliant plan. Judah, relax. You're white. You're going to have a breakdown. It's over. What do you expect me to be my old self? Shut up on the phone. No good in God, this Jack. Don't be so guilty. I kept you uninvolved. The guy who's responsible is gone. He's back in New Orleans. It's just pure evil, Jack. A man kills for money. He doesn't even know his victims. Kills, pay him, and kills again. What was your alternative? How did I get in so deep? What dream was I following? Judith, you said it yourself a million times. You only go around once. Jack, I went to a place after. I had to retrieve some grenade things. I saw that. Just staring up. Your eyes, if you look into them, all you saw was a black boy.
I used to live in this house once. Really? When? Many years ago. My brother and I used to race through these rooms. It's a wonderful kid. He's very close. Father had high hopes for him, but it never seemed to work out for him. Mm-hmm. Do you mind if I just take a minute? I mean, everything seems to be flooding through me. Sure. I apologize for my disrespectful sister. This is the 20th century. You have young boys sitting here. Don't fill their heads with superstition. Oh, the intellectual, the school teachers. Spare us your Leninist philosophy just this once. You're afraid if you don't obey the rules, God's going to punish you? He won't punish me, but he punishes the wicked. Oh, who? Like Hitler? How do you say that? 6 million Jews burned to death and they got away with it. How did they get away with it? Wow. Oh, come on, fellas, in your eyes. 6 million Jews and millions of others, and they got off with nothing. How could human beings do such a thing? What might makes right. And until the Americans marched in and stopped them. I don't like to stop it myself. Okay. You know, wait a minute. There's a joke about the prize fighter who enters the ring, and his brother turns to the family priest and his father prays for him, and the priest said, I will, but if he can punch it, he'll help. So what are you saying? You're saying you challenge the whole moral structure of everything. What moral structure? Is that the kind of nonsense you use on your pupils? Do you not find human impulses basically decent? There's basically nothing. Such a cynic, my sister. A nihilist. Back to Russia. Well, listen, I happen to agree with May when it comes to all that mumbo-jumbo. Why do you say that? You come to every city, you pray in Hebrew? Yes, I'm going through the motions. It's like any ritual. It's a habit. What are you saying, May? There's no morality anywhere in the whole world. For those who want morality, there's morality. Nothing's handed down in stone. It's all kind of faith is a gift. It's like an ear for music or the talent to draw. He believes and he can use a lot of time all day long and he still believes. Well, certainly he's logical. And if a man commits a crime, if he kills, then one way or another he will be punished. If he's caught, so. If he's not caught, that which originates from a black bee will blossom in a foul man. You're relying a little too heavily on the Bible, so. No, whether it's the Old Testament or Shakespeare, murder will out. Who's sitting again on murder? You again. Did I? And I say he can do it and get away with it, and he chooses not to be bothered by the others. And he's home free. Mm-hmm. Remember, history is written by the winners. Mm-hmm. And if the Nazis had won, future generations will understand the story of World War II quite differently. Mm-hmm. Your aunt is a brilliant woman, Judah, but she's had a very unhappy life. And if all your faith is wrong, sir, I mean, just what if? Then I'll still have a better life than all of those that doubt. Wait a minute. Are you telling me that you prefer God to the truth? If necessary, I will always choose God over truth. זה היה מזמן הסרט הזה. הדודה מיי, הצינית שבחבורה באותו ליל סדר שהוא כל כולו במוחו של יהודה רוזנטל, שמבקר שטוף בזיכרונות בתוך בית ילדותו, הדודה מיי פה היא הצודקת, כלומר היא זו שמנבט את סוף התסריט, כי עם הזמן אותו יהודה מפסיק לחוש לכיפות מצפון, ולשאלה של דוסטויבסקי המפורסמת, האם באין אלוהים הכל מותר, הוא נותן את התשובה החיובית, כן, ולאט לאט איסורי המצפון נוטשים אותו, הוא מתחיל לישון טוב, ובסוף הסרט אנחנו רואים אדם פורח, מלבלב, ששיקם גם את היציבות הנפשית שלו, גם את הזוגיות שלו,
והוא חזר להיות אותו רופא עיניים, מוכתר בעלי דפנה ומוקף באהבה, והמאהבת הנודניקית, אללה ירחמה, מי זוכר, מי יודע, היא כבר נמצאת בתוך איזו יציקה של גשר באיזשהו מקום, וברוך השם, ברוך השם, במחרות כפולות ומכובלות, הכל מסתדר, וזו הגדולה של הסרט הזה, כי כאילו הכל מסתדר, אבל אתה יוצא החוצה המום מהאפשרות, שזה כל מה שנקיפות מספון יכולות לעולם. שזה הכל. שעם הזמן זה עובר. כמו כאב שיניים כזה. כמו מיגרנה. ואדם יכול לחיות לא עם איזה שקר פעות. עם המעשה שאין נורא ממנו. אבל בניגוד גם לסיפור ההיבריס היווני וגם לסיפור דור הפלגה העברי, כאן אין נוכחות של אל בכלל. אין אל שאומר ארדנה והראה. ההראה פה הוא עניין לרופא העיניים, להדשה של המצלמה שרואה, אבל אין את המבט ההוא. כלומר, יש פה במדרש שלנו הערב איזה משולש של פרספקטיבות על אפשרות של חטא. בהנחה שהאלוהים הוא בדגם היווני שמאוד מאוד קנה אליו. לרכוש ולאחוזה שלו, לנחלה שלו. הפרספקטיבה היהודית, שעוד לא פתחנו אותה בסיפור הזה של... והפרספקטיבה של וודי אלן, שמערבבת אלמנטים יהודיים, אלמנטים נוצרים, אלמנטים יווניים, ובסופו של דבר מניחה שאין מי שיביט מלמעלה, ויתן תוקף לדברים במבט האלוהי. ועכשיו אני נשאר עם השאלה, אז מה באמת עשו אנשי דור הפלגה, כי בתחילת המדרש אומרים חכמי המדרש פשוט לא להתפרש, אני לא יודע, תעלומה, יבוא כל אדם וימלא את זה בתוכן, ואנחנו מוכנים לעשות את זה. אבל פתאום, בין השיטים, שורה אחת קטנה ונחבט, אומר רבי יהודן, וזה מופיע לכם מאחורה, קצת מעל פרומטאוס, ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל, ואחר כך שאלוהים יורד ובולל את שפתם, הכתוב ויחדלו לבנות העיר. אומר רבי יהודן באירוניה מפולפלת לדעתי. מגדל בנו, עיר לא בנו. ולדעתי הוא שם את האצבע. כלומר, אם אתה בונה עיר, והמגדל בא לשמור על העיר, או לפאר את העיר, להתנוסס מעל העיר, לתת איזה צביון מסוים לעיר. אני מבין את ההקשר. יש הקשר. ואז ההקשר הוא בנייה שהיא בדגם של הבריאה האלוהית. שיש בה עיר, שיש תימי המעשה, ויש בה את המגדל של שבת, שנותן תוקף לכל הסיפור, והדברים מחוברים זה לזה. כן? אז אם אתה בונה דבר שיש בו את ההתפארות, האנדרטה, המגדל, הביטחון, אתם יודעים, לכו. כל אחד יפרש את המילה מגדל כמו שהוא רוצה. אז אם אתה בונה בדגם הזה, אתה הולך בדרכה, ואז אין פה באמת היבריס, לפחות לא במושג היהודי. אם אני מבין את החטא היהודי בניגוד להיבריס היווני, אז נהיה נאמנים לו, נהיה נאמנים לו, לך בדרכה. אל תימנע מללכת בדרכה. אבל אותם אנשי דור הפלגה שלפי רבי יהודן בנו רק מגדל, כן? אבל את העיר הם שכחו. למרות שבהתחלה הם הקפידו להגיד, נבנה לנו עיר ומגדל. ועוד הפעם, נבנה לנו עיר ומגדל. ובסופו של דבר, ויחדלו לבנות העיר, כלומר, מה שהם הספיקו לבנות, תמיד יהיה קודם כל, אתם יודעים, הדגל, תפאר את הפוליטיקאים, הקור התת-קרקעי הזה שבונים היום מתחת לגבעת רם, לפני שעוד יפתחו בית ספר אחד בסדרות. כשזה נעשה כך, כן? זה החטא. ויפה שאין לנו פה אפילו עונש. הקדוש ברוך הוא לא נותן להם עונש, ואפילו אין פה סיפור של זעם. הוא פשוט חושש מהמונוליטיות. כל עוד הם ימשיכו לחשוב מחשבה אחת, שפה אחת ודברים אחדים, זה ימשיך ללכת הכיוונים האלה של מגדל במקום עיר. ולכן, עד שאני לא אערבב אותם קצת, אתן לקולות שונים להישמע שם,
אני לא אשבור את המהלך שלהם, שהוא מהלך החטא. והחטא, שוב פעם, בכך שהם לא הולכים בדרכם. לא בכך שהם כן הולכים בדרכם. תודה רבה. אני מבקשת להודות שוב לפרופסור רחל אוליאור, לג'קי לוי, לרב פרופסור מיכאל רוזנברג, ואני רוצה להגיד עוד תודה. אני רוצה להודות גם לגרפיקאים שלנו, סטודיו רמי וג'קי, רמי פלד וג'קי לוי, לא ג'קי לוי הזה, שבצורה מופלאה מצליחים תמיד לתרגם את רעיונותינו לידי יצירה גרפית, אסתטית וקולנית. תודה רבה לכולכם, שבוע טוב ולהתראות.